אבל איכשהו נתפסתי לזה, כי כבשים זה מסמל, גם כבשים גם מסמל את העדר של הכבשים, של האנושות גם, וגם זה קורבן, וקורבן. כבשים זה בעצם, זה מסמל קורבן וזה באמת ככה. ויש את התחושה שיש כאלה שיוצאים מהעדר, מהנתיב שסללו לו, ובאיזשהו פיתוי הולך לדרך אחרת, ודרך קשה אולי, התבודדות, אבל דרך שבכל זאת בן אדם, שהוא מרגיש, הוא צריך להתחשף, אולי לאנשים שלא אכפת לו ממנו, אבל אחרי דרך ארוכה הוא מרגיש את ההתבודדות, שהוא געגועים לעדר שלו וחוזר למקורות. אני כבר דיברתי על זה שכבשים עוד היו מעוררים לי זיכרונות אולי לא כל כך טובות, כי כשהייתי סטודנטית היו שולחים אותנו לקולחוזים והיו שוחטים את הכבש בשביל הרבה סטודנטים. כל חודש אנחנו שמענו את הבכי של הכבשים והיה נורא, אנחנו רחמנו על החיות האלה שלפני זה אולי גם ליטפנו אותם ואז זה נשאר אצלי בזיכרון וכנראה בנפש, בגלל זה אני איכשהו מרגישה שזה לא רק סתם חיה בהמה, מכוסה מהפרווה, שיש בהם גם נפש חיה, וגם בתמונות עם הכבשה, עם הטלאים, אני מרגישה שזה כמונו, שהם דואגים וגאים, וממש אותו רגש שאנחנו בעלי חיים ואנושים, אנשים שאנחנו שותפים לזה, ועם זה אני נורא מזדהה וזה מרגש אותי, וזה מה שאני עשיתי. כן. וזהו, אני מקווה שאתם תהנו מהתערוכה, ואני, כשאני עושה, כשאני מציירת, שיוצרת, בראש שלי תמיד חברים שלי, ידידים שלי ומשפחה שלי, אני יודעת שאני אתחלק איתם, אשאל את הדעה, ומה שאני רציתי להגיד, שהדרכה אני מקבלת מהבת שלי, ומהתחלה עד הסוף, עד שאני מסיימת, היא אומרת גמור, תגיעי, ולהתחיל מזה, ענתי, תודה רבה. בבקשה, אימא. מה שאני רציתי כבר להגיד, שענת רוצה לעדכן על הסיום של הסרט שנקרא מבצע חתונה, ואחרי 4 שנים סוף סוף זה הגיע לסיום, ופרמיירה תהיה בקיץ, ונמצא איתנו... הוא היה צריך ללכת לעבוד